בשיטות הניהול המודרניות מנסים, ונאמר הכל, לקרב את האחריות אל מי שמבצע, להמעיט את דרגי הביניים. אני אחזור על כל הדברים שאני מניח שאמרו לכם 100 פעמים. ארגון שטוח, אמרו, וכן הלאה. כלומר, כל התפיסה שצריך מפקחים היא מנוגדת לתפיסה שאנשים בסופו של דבר עושים את זה יותר טוב אם לא מפקחים עליה. כלומר, במנהל אין הרבה תרופות פלא, אחת מהן, אולי החשובה ביותר, אם סומכים על מישהו, רוב האנשים משיבים באותם מטבע. בסופו של דבר, במערכת החינוך אין פה הרבה חוכמות. המורה וההורה. זאת אומרת, אני, כדי להפוך את זה לסיסמה, אני צריך להביא את זה לשר, הייתי אומר לו, לא לדבר יותר על הישראלי החדש, העברי החדש, בתור לוחם, אמרנו, מספיק, המורה. וזה כאן לא כל כך קשה, היינו שם פעם, סך הכל זה, אני זוכר את הטיפוסים של המורים, להעמיד את המורה בראש מעיינינו בכל המובנים, כלומר להוציא את זה מכל הסכמי השכר, מהממונה על השכר, מכל הארגונים המקצועיים שדומים לארגונים המקצועיים האחרים, זה משימת המדינה, המדינה צריכה להתגייס לעניין הזה, ואני אומר את זה בסיסמה, שמעמדו יהיה כמו המעמד עדיין המיתולוגי של אותו לוחם. בניגוד למה שמבלבלים לך את המוח, כל מומחי הניהול הציבורי, וכל מומחי הניהול העסקי וכן הלאה, התוצר של החינוך איננו תוצר רגיל. זה לא עובד ככה. הם אומרים לך, צריך להשקיע בכוס, צריך לעשות את הכוס הטובה ביותר בכמה שפחות כסף, או בסכום מסוים לייצר כמה שיותר כוסות. ההבדל בין מוצר מסחרי לבין החינוך, אני לא צריך לומר לכם, המוצר עומד לעצמו. אני, כמי שמשתמש בו, לא משתתף באיכות שלו, אלא אם יש לי צרכים מיוחדים. המוצר, ואני בכוונה משתמש במילה הממוסחרת הזאת של החינוך, דורש את שיתוף הפעולה של הלקוח. אני לא צריך לומר לכם את זה, אבל בתוך התהליך הזה של הפרטה, של תחרות, של מיצבים למיניהם, זה הולך לאיבוד. ולכן באים ואומרים, בואו נקים מערכת חינוכית שדומה בתפיסתה לאותו בית חרושת עסקי שמייצר את המוצרים הכי טובים שישנם, שיש להם שוק בעלות הכי נמוכה. אז אני רוצה לומר לכם, כמי שכן היה קצת בנושאים האלה, והייתי גם במועצה להשכלה גבוהה, תחרות בהשכלה גבוהה בחינוך, אני לא מבין, תחרות בהשכלה גבוהה, התחרות כפי שהייתה כאן, הורידה את הרמה הממוצעת. אז כדאי לזכור את זה. תחרות אולי דבר טוב, בין הבנקים אני מאוד ממליץ, בין מוסדות חינוך להשכלה גבוהה, לא רק בין מכללות לאוניברסיטאות, אלא בתוך האוניברסיטאות. ולכן הייתי אומר, אנחנו לכל ההתמסחרות ולכל הקודיפיקציה הזה, לחזור לחינוך כפי שאנחנו מבינים אותו אינטואיטיבית, ואין דבר יותר חשוב מאשר המורה, ולא לשחרר את ההורה, לא מזכיר אותו, לא לשחרר את ההורה.